שלום חברים, איתכם היום ארט, אנחנו ממשיכים לשחק בטוטל וואר 3. כפי שראיתם פרק הקודם עצרנו באמצע קרב, עכשיו אני אתחיל אותו. לקרב. המחשב מראה לי שאני מפסיד פה, אבל אני מאמין שאולי יש לי סיכוי לעשות פה משהו. כי מצד כלשהו יש לי פה את זה, אתם רואים את זה? זה מעבר כזה סגור. אני יכול לשים פה צבא, לסגור את שתי אלה, ואז יהיה לי הרבה יותר קל להגן. קשתים אני אשים לאווירים. בעיה שיש לו את הכבישים הגדולים האלה שלו, אבל הצבא שלי גם פה לא מאפן. קודם כל צבא אחד, צבא שני. בואו נשים את הצבא הזה פה ואת הצבא הזה פה. אותם נשים פה. אנחנו טיפה נזיז. קשתים, פשוט תתחיל להציב אותם ככה, שיסגיעו פה מעגל. אוי אוי אוי, אני כבר רואה מה הם מתחילים לעשות שם. זה צבא הלא טוב. המלך שלהם פה זה טוב. זה טוב, הוא נכנע, יש. עכשיו המלך, תחזיקו טיפה את המעבר הזה, טיפה תחזיקו אותו. טוב. זה לפה, זה לפה. התחיל להביא את הצבא הזה לפה. לא, הם רוצים להיכנס לי מאחורי הגב, אני יודע. אני לא אתן לזה לקרות.
ידעתי שהם רוצים להיכנס למאחורי הגב, כנסו בהם. יש מצב שלא טוב שם. הוא מתחיל למות, יש, הוא מת. נשאר הצבא שלו פה. שנגדו נלחם המלך שלי, אבל בסדר. נתחיל להביא את הצבאות האלה לכאן. גמרנו את הקרב, חברים, גמרנו את הקרב. ובגלל שהמלך שלהם מת, הצבא שלהם גם מת. כי כמו שאמרתי, כשהמנהיג מת, כל הצבא מת. היידה, עשינו את זה. טוב. זה טוב. זה טוב מה שקרה עכשיו. זה טוב שהשמדנו אותו. ריפוי או כסף? ריפוי הכסף, ריפוי הכסף, ריפוי הכסף, כסף. סבבה. For the wisdom of Valea. למה? זה לא משנה לי, אני מעדיף לאבד את הצבא הזה. אני אומר לכם בכנות. העיקר שאני אוכל להשתלט על זה. אני לא אוכל להשתלט טוב. פסט במערב. זה יבוא טוב, הרבה תגבר, זה יותר. פה אני יכול לגייס עוד משהו. קשתי. ואז זה יעלה לי את כל הכסף, אז לא. Send me to vengeance. Destroy them. ביי בייס ראשי. לא אכפת לי מהכסף, אכפת לי מהרמה של הבייס, כי כשאני מרושש את הבייס, הרמה שלו יורדת, ופה הרמה חשובה לי. הנה. Retake the realms. פה אני אשים גם הגנה. אותו יהיה לי פה צבא, פה אני מארגן צבא. אז אני אתחיל לרדת פה למטה. הצבא הזה, אני אתחיל לרדת לפה. אני בכל מקרה, אני חושב שאני אכריז להם מלחמה. כי גם זה שלי, אני רוצה אותו. שילוב שבייסים, עשיתי מה שיכולתי. היידה. טוב. בתכלס, עשיתי כמה שיכולתי. Good. Grimnir's axe first. Ready axes. טוב, הבא אני אתחיל כבר לנקות את השטח מהם.
Welcome, friends of the Dowie. מה אתה רוצה? הסכם מלחמה נגדם. בוא נראה אם אני יכול להוציא ממך יותר כסף. הסכם מלחמה, כמה כסף? לא. זה לא משתלם להתחיל את המלחמה כרגע. מצטער חבר, זה לא משתלם. To battle! Onward! On to glory! יש כנראה את הצבא הזה שהתגבר, לקחנו את זה. סבבה, ועכשיו אתה תחזור לכאן ותמשיך לגייס. For the wisdom of Valea. No, I blame you. Let us begin. Move! Let us begin. The axe thirsts for war. זה, ואז פה. אני מגייס 1, 2, 3. ואז אני צריך לגייס... זהו. זה יחסוך לי עבודה. It is time. או ש... Summon me if you dare. במקום 1 של 3 אלה, אני אגייס פה 3 כאלה. אני לא יכול 3. ו3 כאלה, וזהו. Run, run! Throne אני bearers! פשוט חוצפן, אני פשוט הולך פה, כולן בבית. Retake the realms! שום דבר לא מפריע לי פה. וואו, אתה ממש חוצפן. What? מתחיל להכין פה צבא גם. Aye. For the wisdom of Valea. Yes. Time for a reckoning. טוב, בינתיים זהו. אני לא יודע. או שאני אעשה הסכם עם היד האחת הזאת, או שאני לא אעשה הסכם עם היד האחת הזאת. אני חושב מה לעשות, חברים, חושב. כי הוא איבד כל הצבא עכשיו, אז כאילו אין לי כל כך מה לחשוש. אתם יודעים מה אני חושש? מהבן 1000 הזה. Aye. My axe thirsts for war. אני חושש ממנו. Quick says צבא no. ממש חזק. My axe thirsts for war. יש צבא באמת חזק. The throng agrees. The axe thirsts for war. הוא השתלט על זה לפני שהוא השתלט. To war. Ready. מתקן, משדג. בואו נמשיך לאסוף פה צבא. אני צריך פה קשתים עכשיו. הנה הקשתים שלנו. עוד קצת ויש לי פה צבא. למטה מה קורה?
'Tis time! To war! The runes are cast. The High King acts. נשתלט על זה. ואז אני אתחיל לעלות למעלה, אני אנקה פה את הלמעלה, ואז אני אעשה את המסכם. כי מה שפה למטה לא חשוב לי. בדיוק עד אז יהיה לי הצבא. סבבה. עכשיו אני צריך כמה שיותר כסף. אני יכול לשדג, עדיף שאני אשמור את הכסף. שאני אוכל לשדג מבצרים. בוא נראה מה עכשיו אני אעשה. הופה. שתי צבאות בהם. Let us begin. To war! Insults to haunt rat. Aye, grudges will be settled. Forwards, for the wisdom of Valea. Ready. אני צריך עוד חיילים רגילים. 1, 2, 3. זהו. There'll be some grudging soon enough. Move in. ידעת שיש פה את העיר שלנו. עכשיו נתחיל ככה לאט לאט לנקות למעלה. Enchant. Nordwell says no. איזה הסכמים יש לי? סתם יש הסכם שלום. אני יכול לקחת כאן איזשהו אולי ניתן לעשות איתם כרגע הסכם שלום, כי אני פשוט בקהל לוקח אותם כרגע. אין לי מה לחשוש. Not possible. קודם כל בוא נזכיר פה עוד האנשים. עכשיו נזכיר פה 1, 2, 3. נסגור את הפינה הזאתי ונזכיר פה 1, 2, 3. כי רציתי לשדג, אבל אני מעדיף לעשות פה כמעט צבא מקסימלי. בוא נראה איפה הסקאבים. אפשר להגיד, החולדות, איפה החולדות רוצות לבוא? שבט מגעיל. בוא נראה מה הם יעשו עכשיו. כמו שחשבתי, הם מתקדמים ביחד בשביל לתקוף ביחד. אוי ואבוי לי. אוי ואבוי לי. נסיגה. שידקתי. זה עכשיו ישתדג.
טוב, יש לך זמן לעשות עוד צבא. תיקח עוד אחד כזה. Good. Grimnir's axe thirsts. Yes! Aye, it will better our cause. Beards in belts. אפשר לדעת ממצב החולדות. 12 ערים. Soon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. כאילו חסר לי עוד 2 בשביל לדעת כמה ערים יש להם. לעץ הזה יש 9. אני חייב להעיף אותו מפה. נפל לי מה זה לא טוב. Summon me if you dare. The axe thirsts for אותו war. יש לי פה, אז To בינתיים war. For the נשדק wisdom of פה the את lair. הכסף. נשים פה בניין כזה ובניין כזה. Time תור for a הבא. reckoning. קודם כל הם 100% יתקיפו אותי פה. אני כבר רואה, הם אספו שם 3 צבאות לעבור לפה. לא טוב לי. לא טוב לי מה שעשו שם. ידעתי שהם יבואו לפה. שלוש צבאות זה לא צחוק. Not my fault. How? Strange joke. טוב. זה עוד 2 תורים, יש לי פה צבא My מלא, axe פה יש לי thirsts צבא for מלא. war. Aye. That is unthinkable. By the grudge bearer's will. Onward! אני קבוע 100% להשתלט על זה. זה 15. Ahead! זה מלא כסף. Wipe out the trespassers! להשתלט על זה עכשיו. אני אשדג אותה. נוריד את זה, לא צריך. עכשיו פה אני יכול לשדג. פה אני יכול לשדג. נשדג. Time for a reckoning. Yes. לא מעניין אותי כרגע. מה? לתקן. לא, אני לא אתקן את העיר הזאת. בואו נראה מה הם יעשו. קודם כל, היד אחת הזאת כבר לא מעניינת אותי, כי השמעתי לה את 2 צבאות ברצף. וואי. הוא השמיד לי את זה. Greetings. What do you... מה אתה רוצה? איפה אתה צסת? לא. וואי. הם התחילו לפול. וואי. כאן נמצא צבא. קודם כל זה כבר... הוא בא עם צבא חדש. Mork says no. Aye.
עושה פה עוד צבא. No need my warp token stash. פה אותו רבה יש צבא, ופה אני גם מתחיל לאסוף עוד צבא. כי המצב פה מתחיל להיות מסריח. Let us begin. Let us begin. Yes! One rug! בסדר. זה השלכות צריכים לסור בהם. נשאר להם פה 3 ערים, ואז אני יכול לעשות את המסכים. As long as this serves Lebaras. The Great Shaman. הסכם שלום אני עדיין יכול לעשות איתם, וממש בכיוון הזה. My head is splitting. I'd get out of here if I were you. סתם מעניין אותי. לא, אני לא מסכים לעשות. Warzag. קודם כל, אתה עם הצבא. בוא נלביש אותך. לא. לא התעסקתי בהלבשה של השחקנים בכלל. For the wisdom of Valea. For the wisdom of Valea. Summon me if you dare. בוא נראה מה היד אחת פה תעשה. אם מפה תתקוף את העיר הזאתי וזאתי, אני... תודה רבה, שבת שלום. זה יחסוך לי עבודה. עוד תקפו לי. אבל הם יותר מתקרבים אליי, זה טוב. תור הבא אני יכול להרוס אותם ולהחזיר לשם את העיר. Welcome, friend. לא, אני לא בא איתך, הסכם הגנה. הם באים אליי. מה אתם רוצים ממני? My axe thirsts for war, as the High King commands. Gork ain't happy. Let us begin. Let us settle this. אני אגיע אליו, נכון? כן, אני אמור להגיע אליו. ברח. פה מה קורה? יואו, כמה צבאות. Think me fool, fool! Even assassin cannot not. Foolish thing! No! Time for a reckoning. שתי תורות. Ready? I agree. Throw bearers! Let's march! נשים פה את זה למשקאות שלא יהיה שם מרד. The axe thirsts for war. יופי, אתה. יש לי 3 4. ואני יכול לגייס פה צבא חדש. Summon me if you צבא dare. חדש אני צריך. סבבה. 2 טורים המצב פה Summon תפוס. me if you dare. It is time. One rug. One rug.
בעיקרון עכשיו הפחד הכי גדול שזה הם פה. כי הם שם מלא. הם שם מלא. הופה, הם החליטו לתקוף, וזה הייתה הטעות שלהם. כל השלוש צבאות מתו. יש חברים, יש. לא, אין הסכם שלום. אפילו שיש להם פה עוד שתי צבאות. תחליף איתו על מה? בבקשה תעשה. Let us begin. No, I blame you. No trophies today. Ready. Send me to vengeance. Drag them. בוא נוריד את העיר הזאתי. עוד עיר שלי. Retake the realms. אתה מתקדם לשם. Impossible. For the wisdom תחזיר לי of את העיר הזאת. Valea. תודה רבה. What's your back tail? כן, Yes. כן. שדג. עוד לא להרוס את זה. תקן. No. אני צריך לרדוף אחריהם, אה? Onward. לא, גם פה הוא השתלט. זה מחזה עולה לי על העצבים. My מתחיל axe להגזים. thirsts for war. לא יודע, אני אחליט במלחמה. The Empire. אפילו שפה מסוכן לי להכריז במלחמה. Stop pushing it. אני צריך רק את שתי אלה להוריד לך, ואז אני רגוע. סוג של... Onward. מתחילים לצמח את זה בכלל. Summon me if you dare. To war. Anad. פה שתי של... אוקיי, אז... 3 קשתים. For the wisdom of Valea. Anad. Time for a reckoning. Aye. Ready. פידוגים עכשיו. כסף. טוב. בוא נראה מה יהיה הלאה. אך ידעתי שהם יתקיפו פה. הם גם השתלטו על זה. איזה משחק מסריח מהצד שלהם.
זה צבא אחד שלם אני מעיף לשם. וגם פה את הקבועה היא די... לא הבנתי מה אתה חושב שאתה עושה. מאיפה האומץ? Talk then, but I make לא, אני כרגע לא אסגור איתך הסכם שלום, אני צריך שנייה לקחת שם את הערים חדרה. By the grudge bearer's will. טוב. Quick says no. my axe thirsts for war. Move! To battle! To war! Not my fault. To war! 14,000 לקחתי כסף. What? בבירור לקחתי כסף. Good. Grimnir's axe thirsts. לתקן. נשים פה כבר מבנה של... זה נשים, וזה נשים, וזה משדרג. בתור הבא אני לוקח אותך לפה, אתה הולך לפה, ורק אז אני עושה את ההסכם שלו. מגייס חיילים. It is time. חקרתי את זה נכון? סבבה. זה טוב. It is time. Let us begin. זהו. כבר תתקן. כבר תשדרג. כבר תשים. כסף. יאללה בוא נראה מה יעשה עכשיו. ברחו. טוב, הם בורחים, זה טוב לי. זמן לעצור ולעשות סדר. What brings you? שמחה, תביאו גם טיפה כסף, יאללה. עוד עסקים, עוד כסף. אפשר גם אני... טוב. חברים, בפרק הזה אנחנו עוצרים. נמשיך בפרק הבא. שיהיה לכם המשך יום טוב.